בסוף יש לי פה אנשים. שנה וחצי אני מתפללת פה, רוקדת לזום עם הרבנית אתה ועם מדיה, וסוף סוף יש אנשים, אז בואו נעשה עוד פעם. חג שמח, שישמעו בזום בכל העולם. חג שמח, איזה יופי. להודות, להלל, לשבח, ויש כל כך הרבה על מה. אז לפני שבאמת ניכנס לתפילת ההלל, אני רוצה להזכיר לכולנו את המחלוקת שיש בגמרא בשבת. כולנו מכירים את המחלוקת בין בית הלל לבית שמאי. בית שמאי אומרים שביום הראשון מדליקים 8 נרות, ומכאן הולך, פוחת והולך. בית הלל אומרים, יום ראשון מדליק 1, מכאן והלאה מוסיף והולך. הגמרא באה ודנה, כולנו יודעים שבעצם פסקו הלכה כמו בית הלל, וכך אנחנו נוהגים של מוסיף והולך, שכל יום מוסיפים עוד נר ועוד נר ועוד נר, לאט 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 לאט. והגמרא מדברת מה הטעם של בית שמאי ומה הטעם של בית הלל. ועל הטעם של בית הלל הם אומרים, למה מוסיף והולך? כי ברור, מעלים בקודש ואין מורידים. אנחנו מתקדמים, מעלים עוד קדושה ועוד קדושה ועוד קדושה, ולא מורידים בקודש. ברור, ולכן כל יום עוד נר ועוד נר ועוד נר. עכשיו, לעניין הזה של הדיון ההלכתי של אם מוסיף והולך או פוחד והולך, הרבי מלובביץ' מדבר על זה בליקוטי השיחות שלו, והיום אני לא מרבה, לא יוצא לי הרבה לצטט הרבי מלובביץ' הרבה, אני את רבי נחמן, שפת אמת, אבל מצאתי משהו בליקוטי שיחות של הרבי מלובביץ', שהוא באמת מדבר על הרעיון של הדלקת הנרות וכל הסיפור הזה של מוסיף והולך, שזה בעצם משקף משהו במידות הפנימיות שלנו. והרבי מלובביץ' אומר ככה, ואני אצטט קצת מהרבי מלובביץ', הוא אומר, אין להסתפק במידת האור שהאירו אתמול. יש להוסיף בכל יום תוספת אור. והוא בעצם מדבר על זה שאי אפשר לדלג בפתאומיות, ולהחליט שאנחנו קופצים ועושים פתאום הרבה אור, אלא בכל דבר, במידות, בהתקדמות, נכון, לא לדלג על תהליכים, אלא עוד להתקדם ולהתקדם, ועוד אור ועוד אור, זה המוסיף הולך. ועוד אומר הרבי מלובביץ', וזהו מה שטובעים אצל כל אחד ואחד מישראל, שידע שהוא שגריר של הקדוש ברוך הוא, וזה ממש, אנחנו יודעים, דרכם של לובביץ', שכל אחד הוא שליח, או איך קוראים להם? שלוחים. כל אחד הוא שלוח, אז הוא אומר, כל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו, היא שלוח, היא שלוחה, איך קוראים לזה? כן? שידע שהוא שגריר של הקדוש ברוך הוא, לפעול אור וחום, בהגשמיות שבחלקו בעולם, להאיר את עצמו וגם את סביבתו. וזה הבחינה של מוסיף והולך. כל אחד מאיתנו צריך כל הזמן להתקדם, במידות שלו, בעבודת השם שלו, בחסד שלו, בלימוד התורה שלנו. כל הזמן עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת ללמוד עוד ועוד, ולא להגיד אוקיי, למדתי מספיק. אלא כל הזמן, איך גם אומר השפת אמת, כי האדם נקרא מהלך, שבן אדם הולך ממדרגה למדרגה. אבל מוסיף הרבי מלובביץ' ואומר, ההתקדמות הזאת היא התקדמות אישית בעבודת השם, אבל היא גם הוספת עוד ועוד ועוד אור, כל אחד מאיתנו שליח, להוסיף אור בעולם. ולכן אני רוצה באמת לאחל לכל אחת מאיתנו, גם מי שיושבת פה בבית המדרש, וגם לכל הנשים שנמצאות בזום, שיבואו לכאן גם כן, אבל אנחנו שמחים שאנחנו יכולים, תדעו לכם שאנשים לא רק מגיעים, אתמול התקשרה אישה וביקשה שהיא רוצה לבוא, אמרתי לה, למה את לא באה? היא אמרת לי, אני גרה בתקוע. אני מבינה שכבד עליה להגיע ברבע לשמונה לפה, אבל איזה יופי שאנחנו מגיעים עד גוש עציון לתקוע, ויש לנו אישה קבועה שמגיעה מניו זילנד ומאוסטרליה, אז באמת, עוד אולי השם כי טוב, כאילו, אנחנו באמת צריכים לראות את האור בכל מצב, כפי שאנחנו יודעים, אבל באמת, הנקודה הזאת שאנחנו לומדות תורה, אבל זה אף פעם לא מספיק. אנחנו רוצות עוד להוסיף עוד ועוד אור של תורה, אבל לא רק לעצמנו. הנה הוא בדיוק
סיפרו לי הבוקר, אני לא אגיד את השם כדי ש... כי זה מוקלט בזום, ואולי זה פדיח, לא פדיח הזה. זאת אומרת, היא סיפרה לי שבאירוע משפחתי, היא אמרה דבר תורה ממה שהיא שמעה משיעור פה במתן, וכולם התפעלו, גם החתנים, הנה, וגם הבעל שלה אמר, תמשיכי, תתמידי במתן, כאילו יש תוצאות של לימוד תורה. אז בעזרת השם כולנו נסיף להעיר לעצמנו, למשפחה שלנו, לקהילה שלנו, לעם ישראל ולכל העולם כולו, שנוסיף ונרבה בבחינת מוסיף והולך. ועכשיו אנחנו נתחיל עם תפילת הלל, כולנו ביחד נעמוד ונתפלל ביחד, ונשמח שיהיה חנוכה שמח. חג שמח, חג שמח. ממני, מהדיה, מטליה פה, אני רק רוצה להגיד שטליה, היא למדה תורה פה גם, בגלל כשעשיתי, ברוך השם, עשינו את המורות להלכה, והיא הייתה פה, היא נולדה במשך הלימוד, מלימודים. אז היא למדה גם איתי, אז אולי זה מוכר המקום. אז אולי אני רוצה באמת להגיד על אתה, על הרבנית אתה. רבנית אתה היא הרבנית של קהילת שבטי ישראל, אבל ענייננו מה שחשוב לי לומר, שאתה בוגרת מחזור בית של התוכנית מורות להלכה שלנו, שבאמת מכשיר נשים להיות מנהיגות רוחניות הלכתיות בקהילה, להנגיש את עולם לימוד ההלכה, והשילוב הזה שנראה לי קיים בעיקר אצל נשים, שאנחנו כל כך צבעוניות, שהיא גם אשת הלכה, ואשת מוזיקה, ומלווה רוחנית, נכון? אישה, ואימא. ואימא, ברור, ברור. ולא דיברנו על הדיה היקרה, שהיא מנצחת על המקהלה פה של מתן, אפשר להצטרף, והדיה מנגנת, וכל הילדים שלה מנגנים, ויש לה מקהלה של עולים חדשים, ועוד הרבה הרבה דברים. אז זהו, נתחיל. תודה רבה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקרוא את הלל אדוני אלו, את שם אדוני, ישם אדוני מברך מיד אבי אדוני, ממזרח שמש עד מבוא. עולה לשם אדוני במקום קוראים אדוני, על השמיים כבודו, מי כאדוני אלוהינו מגביל השבת, המשפיל לראות בשמיים וברץ. מקימי, מקימי,
שבעים נדיבים עם נדיבי עמו מושיב יקר את הבית עם הבנים שמחה Adonai
אדוני זכרנו יברך. Yeah.
מה יעשה לי אדם. אדוני היא בעוזרי ואני אראה בסוני, טוב לחזוב אדוני מבטוח אדם, טוב לחזוב אדוני מבטוח מנביאים, כל בו יוזרים שלו. סבור לי גם צבא ברור לי בשם אדוני כי ימי לך, סבור לי גם אדוני לך, אני אשמע שם אדוני כי ימי לך, בכל גן כזה אני אכל, נדבר. Yeah.
מעשיך, בחסידך צדיקים עושי רצונך, וכל עמך בית ישראל ברינה יודו וירחו וישבחו ויפרו וירוממו ויריצו, ויקדישו וימליכו את שמך מלכנו. כי לך טוב להודות ולשמך נא לזמר, כי מעולם ידעולם אתה אל ברוך אתה אדוני מלך מעולם התשבחות. אמן. יש רינת ישראל, עמוד 481, קריאה
אין כאלוהינו, אין פגוננו. Yehi shalom de echedech shalva ve'yar benotayim. Yehi shalom de echedech shalva ve'yar benotayim. חנוכה שמח, יישר כוח, תודה רבה, תודה לדבי זינית על הקריאה, תודה לרבנית אתה, תודה להדיה, תודה לכולם, אין לנו זמן לריקודים, את תלווי אותנו למטה, ארוחת בוקר כולם מוזמנות למטה, ריקודים למטה, ארוחת בוקר למטה, וב-9:30 היום עיון מתחיל פה.